תושבות ותושבים יקרים, מועדים לשמחה. בערב השביעי של פסח אני רוצה להודות לכם על האכפתיות, הערבות ההדדית והקהילתיות שאתם מגלים בעוצמה שהיא מרגשת ומחממת את הלב. בעזרתכם, תושבים יקרים, חילקנו באמצעות מאות מתנדבים אלפי ארוחות מזינות, מוצרי יסוד ומוצרי חלב לקשישים, לניצולי שואה ולמשפחות הזקוקות לתמיכה. אבל לא רק להם אנו דואגים. אתמול, בשיירה ארוכה של מכוניות מקושטות, בברכות משמחות, הגענו אל כל בתי האבות והדיור המוגן בעיר, וחילקנו לדיירים פרחים, וכמו שאמר אחד ממנהלי בתי האבות, הבאנו שמחה שהיא יותר מתרופה. במקביל, תושבים יקרים, אנחנו פועלים במבצע הסברה רחב לגבי ההנחיות הנדרשות וחובת המסכה כשיוצאים מהבית. ולשם כך גם חילקנו אלפי מסכות בצמתים ובמרחב הציבורי. תושבים יקרים, המשיכו לגלות רוחב לב, אכפתיות ונכונות לעזור, ובמקביל הקפידו לשמור על ההנחיות כדי שנוכל לקרב את תחילת היציאה מהסגר לשגרה המבורכת. יש לנו עיר מלוכדת ומדהימה, ולמי מכם שחוגגים את חג המימונה, תרבחו, תסעדו. אני מאחל לכם, המשפחות, חיים טובים, שמחים ומאושרים. חג שמח לכולם.